במרכזה של התוכנית, הם מגיעים לכל מאבק חברתי ופשוט שרים שירים. בשייח ג'ראח, ברמלה לוד ובדהמש נגד פינוי והריסת בתים, במפעל אקרשטיין שבירוחם נגד ניצול עובדים, מול בנייני אקירוב נגד קשרי הון שלטון, באבודיס למען פירוק חומת ההפרדה, בקריה בתל אביב נגד המתקפה הצבאית על משט לעזה. גרילה תרבות, כך הם מכנים את עצמם. מתי שמואלוב ממייסדי הגרילה יתארח אצלנו ויסביר איך שירה מקדמת שינוי חברתי. עמוס קווירץ, פעיל חברתי ותיק, יספר על המשך ההתאמרות בבדואים בנגב לצד כתבה גדולה עם חצאי אמיתות שפרסם עיתון מעריב בשבוע החולף. מחסמים לסיכויים, רון גרליץ, מנכ"ל שותף בעמותת סיכוי, יספר על כנס שבו ייחשף מודל חדש למיפוי חסמים מונעי שוויון בין יהודים לערבים בישראל. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שיתקיימו בימים הקרובים, וכמובן לא נחמיץ הזדמנויות במהלך המהדורה לשזור דברי ביקורת כלפי התקשורת המרכזית בישראל. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית העוסק בשינוי חברתי. מאבק מטפלות המשפחתונים, אותו סיכרנו גם בשנה שעברה, ממשיך ביתר סט. בשבוע שעבר הפגינו כ-700 מטפלות המאוגדות בארגון העובדים, כוח לעובדים, מול משרד התמ"ת בירושלים, והכריזו על יום שביתה. להפגנה הגיעו מטפלות מרחבי הארץ, מהגליל, מהכרמל, מוואדי ערה, מהמרכז והשפלה, מהדרום ומירושלים. חילוניות, חרדיות, מוסלמיות, נוצריות, דרוזיות ובדואיות. המטפלות שמפעילות משפחתונים של 5 ילדים, בדרך כלל בפריפריה, מבקשות להשוות את תנאי עבודתן לתנאי המטפלות במעונות היום, כמו של ויצו ונעמת. למרות שמנהלות המשפחתונים מנוהלות על ידי התמ"ת, הן מוגדרות עצמאיות, ולטענתן הסכום הכספי שנשאר להם בסוף החודש נמוך משכר המינימום. מתוך זה יורד לנו האוכל של הילדים, היצירות של הילדים, המשחקים של הילדים, הפיתוח של הילדים, ואם לוקחים את כל הדברים האלה ומורידים, אז נשאר לנו אפילו פחות מהמינימום שבמשק. אנחנו עשינו את זה כמעשה על מנת לפקוח את עיני הציבור. אנחנו מבקשות מכל האחראים במשרד התמ"ת שידונו בבעיות שלנו ויתנו לנו את הזכויות כדי להמשיך בעבודה שלנו. בשבוע הבא מתוכננת פגישה של נציגות המטפלות עם משרד האוצר ולאחר מכן עם משרד התמ"ת. הוועדה הבין-משרדית לילדי עובדים זרים הגישה המלצותיה למזכיר הממשלה. לפי ההמלצות, הילדים יוכלו לקבל מעמד רק אם יעמדו בשורה של תנאים מצטברים, בהם שהות של 5 שנים בארץ, השתייכות למערכת החינוך וידיעת עברית. מספר ימים לפני הגשת ההמלצות התקיימה בגן לוינסקי שבדרום תל אביב הפגנה שכותרתה בילדים לא משחקים. זה סיוט למשפחות, אי אפשר שזה ימשיך להתגלגל משבוע לשבוע, לחודש לחודש, לשנה לשנה. הילדים צריכים לדעת שעתידם בישראל מובטח. הילד בן 8 הגיש את כל המסמכים, הביא הכל. במקרה הדרכון של אמא שלו לא היה בתוקף, זהו. הוא לא יכול לערער וגרשו אותו רק בשביל פרט טכני. על פי המלצות הוועדה, יש להקצות 21 יום בלבד, די לאפשר להורים שילדיהם עומדים בקריטריונים, להגיש את בקשותיהם הכוללות תעודות לידה מקוריות של הילדים, דרכונים ממם נכנסו ההורים לישראל, אישורים ממערכת החינוך ועוד. לטענת ארגוני הסיוע מדובר בתקופה קצרה עד בלתי אפשרית, מה גם שמי שעומד בקריטריונים ויגיש בקשה בעלת מסמכים חסרים יידחה ללא אפשרות ערעור, דבר שיוביל לכך שגם משפחות שיעמדו בקריטריונים ייתכן שלא יזכו לקבלת המעמד. ארגוני הסיוע יצאו בכל קורא לציבור הישראלי למשימה התנדבותית וממוקדת של 3 שבועות כדי לסייע למאגרים בצורה פרטנית באיתור המסמכים והגשתם לקבלת המעמד. להתנדבות חפשו במנוע החיפוש את הטופס התנדבות לסיוע להורים בהגשת הטפסים לקבלת מעמד. הצעת חוק איסור הטלת חרם שאושרה טרומית בכנסת נועדה להרתיע ישראלים מלקיחת חלק בחרם כלכלי או אקדמי על ישראל. לפי ההצעה, גוף שנפגע מחרם, שמקדמים גם גורמים ישראלים, יוכל לתבוע מיוזמיו או ממעודדיו 30,000 שקלים, עוד לפני שהוכיח נזק. בתגובה להצעת החוק מופצת בימים אלו עצומה, אשר נוסחה על ידי פעילי שייח ג'ראח, הקוראת לחרם, וזו לשונה.
כמעשה של מרי אזרחי, אנו קוראים לתומכנו ושאר אזרחי ישראל להצטרף לחרם הפלסטיני על מוצרי ההתנחלויות, להחרים חברות הפועלות בשטחים הפלסטינים הכבושים ובמזרח ירושלים שמרוויחות מהכיבוש, להימנע מהשקעות בהן ומעסקאות עימן ומרכישת מוצריהן. אי ציות מטריס מתחייב לנוכח דיכוי חירות המצפון והביטוי. אנו מקווים כי החוק האוסר ביטויי עידוד ותמיכה בחרם ייבלם, אולם במידה ויחוקק אנו נכונים ואף מקווים לעמוד לדין באבון הפרת החוק הבלתי דמוקרטי הזה. לחתימה על העצומה ייכנסו ללינק הרשום על המסך. דמש הוא כפר בלתי מוכר הנמצא בין לוד לרמלה, שבו מתגוררים מעל 600 תושבים ערבים על אדמתם הפרטית. האדמה שנועדה לחקלאות הופשרה למגורים בשכונות מסביב, אך את הקרקע של תושבי דמש מסרבות הרשויות לייעד לבנייה למרות שעשרות בתי מגורים נבנו עליה. האיום הממשי עם מתן צווי הריסה לבתי הכפר הביא להפגנה משותפת של יהודים וערבים שהתקיימה באמצע חודש יולי. אז כשדנקנר בונה לעצמו וילה באתלית לא יהרסו לו, וכשאדם פה בונה לעצמו את הבית היחיד שיש לו בחיים בדמש, אז יש צווי הריסה. יום לאחר ההפגנה, בדיון שהתקיים בבית המשפט בנוגע ליישום צווי ההריסה, החליט בית המשפט לדחות את הדיון בהם עקב תקדים למתן צווי הריסה שבוטלו ביישוב הסמוך פרדס ניר. הכתבה המלאה דמש, המאבק על הבית, ניתנת לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. אתר אנרג'י, שמפעם לפעם בוחר לפרסם כתבות של הטלוויזיה החברתית במדור חברה, סרב לפרסם את הכתבה על צווי ההריסה בדמש בטענה שבחלוקת חדשות בארץ יש חלוקה של פוליטי-מדיני, וענייני ערבים יהודים לרוב מסווג בתחומים האלה ופחות בתחום החברה. עוד הוסיף נציג האתר, זאת החלוקה שנעשית באתר NRG, כמו גם בשאר האתרים המובילים. אם אני מכניס עכשיו סרטון כזה לערוץ, זה פשוט לא קשור. בדרך זו ניתן לראות איך לעיתונות הישראלית יש אחריות לקיבוע התודעה בציבור היהודי בישראל, כי הערבים הם אויבים ולא אזרחים שווי זכויות, כי כל מה שקשור לערביי ישראל, גם אם מדובר בסוגיה של דיור, הוא בעצם סוגיה מדינית. בשבועות האחרונים ישנה נוכחות מוגברת של כוחות הביטחון בסילואן שבמזרח ירושלים. חלק משוטרי מג"ב תופסים עמדות על גגות התושבים ומונעים מהתושבים גישה אליהם. ביום שישי האחרון ביקרו פעילים חברתיים יחד עם התושבים באחד הגגות והחליטו פשוט לנקות את הגג מהפסולת והזוהמה שהשאירו כוחות הביטחון הישראלים. עד מהרה זרמו אל גג הבית כוחות מג"ב רעולי פנים לטפל במתקפת הניקיון המפתיע. אני רק תהרוג אותי, לא מבין למה הם רעולי פנים, ממי מתביישים? מה הם מסתירים? יש להם הרבה מה להסתיר כנראה, הרבה מה להתבייש. על פי הלכה היהודית, השבת אבדה היא מצוות עשה שבין אדם לחברו, המחייבת להחזיר אבדה לבעליה. הפעילים החליטו לנהוג בהתאם להלכה היהודית, אספו את פסולת החיילים שכללה לדברי הפעילים טיפות גרעינים, בקבוקי שתייה, חלקם עם שתן, אריזות מזון, בדלי סיגריות ועיתונים, לשלושה שקים והעבירו אותם למשטרת ישראל. המטה למאבק בסחר בנשים בשיתוף משרד עורכי הדין כבירי נבו קידר, עתרו לבגץ בדרישה להביא להפסקת פרסום מודעות הזנות בעיתונים הארץ ומעריב. המאבק במודעות הפרסום לשירותי מין, ליווי ומסאז' בעיתונים נמשך כבר שנים. אנו צופים ברקע בהפגנה שהתקיימה מול בית עיתון הארץ לפני 3 שנים, אשר סוקרה בהרחבה בטלוויזיה החברתית, מיד עם פרסום דוח הסרסור הנסתר, המציג את העיתונות הישראלית כחוליה בשרשרת הסחר בנשים. בעמודים הקדמיים שלהם הם יטיפו מוסר על זכויות אדם ועל השטחים ועל כדומה, ובעמודים האחורים הם יעשו קצת כסף, קצת הרבה כסף מסחר בבני אדם. למרות שהפרקליטות הורתה למשטרה לחקור עבירות הנלוות לזנות, המשטרה איננה פועלת למיגור מודעות הפרסום לשירותי מין המופיעות בעיתונות. כעת לאחר שהמשטרה לא סיפקה את המענה המצופה, תולים במטה למאבק בסחר בנשים את תקוותם בבגץ. במהדורה הקודמת דיווחנו על התנגדויות שהגישו ארגונים חברתיים ביחס לוועדת טירקל לחקירת אירועי המשט לעזה. תנועת גוש שלום, אשר עתרה לבגץ נגד הסמכויות המוגבלות של הוועדה ביחס לחקירת אנשי צבא, הגיעה לפשרה עם פרקליטות המדינה אשר קיבלה תוקף של בגץ. מהפשרה עולה כי אם ועדת טירקל תבקש לחקור אנשי צבא והממשלה לא תאפשר לזאת, יחזור העניין לדיון בבית המשפט. מדבריה של השופטת נאור השתמעה בבירור עמדת בית המשפט,
כי מרגע שהחליטה הממשלה להפוך את ועדת טירקל לוועדת חקירה ממשלתית, היא אינה יכולה למנוע מהוועדה לחקור את כל מי שהיא חושבת שחקירתו נחוצה, לרבות אנשי צבא או אזרחים. בעתירה שלנו יש הישג אדיר שלראשונה בישראל, בית המשפט העליון, נתן את דעתו כנגד הבדיקה שהממשלה מינתה לבדוק את עצמה. דהיינו, היא אמרה, אי אפשר להקים ועדת בדיקה שלא נותנים לסמכויות מלאות על פי דין. ומה עלה בדרישתן של עמותת איתך מקי לייצוג הולם של נשים בוועדת טירקל? עורכת הדין שלומית ברנע פרגו, היועצת המשפטית במשרד ראש הממשלה, ענתה כי ראש הממשלה רצה לקיים את הוראות החוק ולתת ייצוג הולם לנשים בוועדה, אך קיבל סירוב משלוש משפטניות ידועות בתחום המשפט הבינלאומי שאליהן הוא פנה, וכי לא נמצאו עוד נשים מתאימות למלא את תפקידן כחברות בוועדה. הבקשה של איתך מקי להעביר לוועדת טירקל חוות דעת מגדרית לאירועי המשט התקבלה, אך לא ידוע האם לחוות הדעת יהיה משקל כלשהו בדיונים. לאור הפיכת הוועדה לוועדת בדיקה ממשלתית והוספת עוד שני חברים גברים לוועדה, נערכת בימים אלו איתך מקי בשיתוף ארגונים חברתיים נוספים לעתור לבגץ. ונעבור אותה לאייל עם הפינה החברתית. הם מגיעים לכל מאבק חברתי ופשוט מקריאים שירה. בשייח ג'ראח, ברמלה, לוד, בדעמש, נגד פינוי והריסת בתים, במפעל אקרשטיין שבירוחם נגד ניצול עובדים, מול בנייני אקירוב נגד קשרי הון שלטון, באבו דיס למען פירוק חומת ההפרדה, בקריה בתל אביב נגד המתקפה הצבאית על המשט לעזה, גרילה תרבות, כך הם מכנים את עצמם. שלום למתי שמואלוב, ממייסדי גרילה תרבות. שלום. מתי, לפני שנשוחח על הפעילות שלכם, בוא נצפה בקטע מהפעילות האחרונה שעשיתם בעקבות אי העלאת שכר המינימום מול בנק ישראל, בוא נראה. אנחנו כאן באירוע של גרילה תרבות, חזית של ארגונים ושל משוררים, של עצמאים ושל תלויים ובלתי תלויים. אני מזמין את כל העובדים והשבים גם להצטרף לאירוע של שירת המינימום נגד אי העלאת שכר המינימום, נגד העלאת השכר לשרים ולח"כים. הו שעון נוכחות, 21 לשעה עכשיו. זה מספיק לי בשביל קרם לחוט, בתנאי שעצום בתשעה באב. הים לא נזדעזע, הבריות לא דיברו, בת קול לא יצא, אנוכי אדוני אלוקיך. השמש הייתה מצפצפת עליי, השמש הייתה דואבת. שיקורים אמרו, איזו גנבת השמש הזו, איזו גנבת. אם לא היו צריכים להשקיע מיליונים במגדל הזה שנקרא מחסום חווארה, היה מקום לשכר מינימום. אני מחבב את גיא זוהר, גם את התוכנית הלילית שלו בערוץ 10. אבל כשהוא פונה לדודו הולצמן מהבנק הבינלאומי, עם הפתיח הזה בואו נבדוק מה הכסף שלנו עשה היום, בא לי לענות לו. בא לי להגיד לו, בואו באמת נבדוק מה הכסף שלנו עשה היום. היום הכסף שלנו קנה לנו כרטיס נסיעה באוטובוס לעבודה. אז מתי, בוא נתחיל אולי מאלף בית, בעצם למה שירה או למה תרבות? שירה כי אנחנו משוררים. וגרילה תרבות, כי השינוי שאנחנו מאמינים בו צריך לבוא גם מהתרבות. בשילוב עם התרבות, מתוך התרבות, תוך כדי שימוש בכלים של תרבות. למה גרילה? מה גרילה במה שאתם עושים? בהתחלה קראנו לעצמנו גרילה תרבות, גם מיומאז' למהפכות של ה-60s, שהיו מהפכות של גרילה תרבות, והושפעו מצב הרוח המהפכני של התנועות מהעולם השלישי, וגם מתוך האופי של ההגעה שלנו. פשוט באנו למקום תוך איש כמה ימים והפגנו את הכוח התרבותי שלנו והקראנו שירים והבאנו להקות שנגנו, ומאוחר יותר זה כבר נטבע בצורת עבודה שלנו. ומה הנושאים שאתם מתעסקים בהם? אנחנו מתעסקים בהם גם בנושאים של חברה, פנים חברה, מאבקי עובדים, מלחמות, כמה שזה מצחיק שמלחמות נהיו חלק מהחברה שלנו, וגם נושאים שהם קשורים לכיבוש, לנישול, לאפליה. מה הקשר? מה הקשר בין פעולה נגד הכיבוש או פעולה נגד מלחמה
לבין מאבקים מעמדיים, מאבקי עובדים וכדומה? איפה שיש עוול, תמצא אותנו. ואם יש עוול שהוא מעמדי, כי לא נותנים לעובדים באקרשטיין להתארגן, או כי מפעל, מנהל המפעל גנב בפולגת את הכסף והשאיר את הקהילה המוחלשת ומפורקת, אנחנו נהיה שם. ואם יש מלחמה, אנחנו נפגין נגד המלחמה. ואם יש בשייח' ג'ראח מפנים אנשים מהבית שלהם באי צדק, אנחנו נהיה שם. אתם מגיעים למאבק עובדים שיכול לפנות לקהלים רחבים, ופתאום אתם מחברים אותם לכל מיני עניינים, אני יודע, לכיבוש, למלחמה, זה יכול להרתיע אותם בעצם. אנחנו עובדים פר מאבק. כשאנחנו באים לאקרשטיין, אנחנו לא באים ומבקשים מהם לחתום על עצומות להסרת המצור מעל עזה, וגם ההפך. אנחנו פעולת גרילה, אנחנו משוררים שבאים להקריא שירים, ואם מישהו יכתוב נמאס לי מהמצור על עזה ונמאס לי שמנצלים אותי כעובד שאני חוזר הביתה, אז אנחנו ניתן לו להקריא את השיר שלו ונכבד אותו, זה חופש הביטוי. יש טענה כזאת שהרבה מפעולות השמאל נעשות לארכיון, גם דיברנו בעבר עם עיתונאי גדעון לוי והוא אמר שזה בדיוק משהו שהוא כותב לארכיון, וגם באחד הרעיונות שערכנו דיברה על הנושא, על תחושות לא שונות במיוחד, יהודית שחר, המשוררת, ואולי נשמע מה היא אומרת רגע. יום אחד ששאלו אותי, מה את עשית שגירשו מפה 1,200 ילדי פליטים שנולדו בישראל? ומה את עשית כשלא הסכימו לעלות שכר מינימום? ואני אגיד להם, רבותיי, אני הייתי פטטה שישבה על הקורסה והיללה, לא רוצה להיות האישה הזו, זה באמת המינימום של המינימום של המינימום שאני יכולה לעשות, להגיע להפגנות. אז מתי, אתה מזדהה עם התחושה של יהודית? טוב, תשמע, אני לא עובד בשביל העתיד, אני גם לא עובד בשביל הארכיונים של העבר, אני עובד בהווה. אנחנו לא מגלומנים בתנועה וחושבים שאנחנו נשנה את המציאות בו ברגע שנגיע לדעמש או לפולגת או לאקרשטיין. אבל אנחנו מאמינים בפעולה שלנו, מאמינים בפעולה שלנו מתוך צורך מוסרי, חברתי ותרבותי, לבוא ולפעול. לפעמים הפעולות שלנו מגיעות עד לשופטים, שלמשל באקרשטיין השופטת ציטטה את השורה שלנו מהפתח דבר, עובדים הם לא מרצפות משתלבות. לפעמים אנחנו מגיעים אחרי שכבר נסגר מפעל בפולגת, לפעמים אנחנו מוחים על הריגה של אנשים במשט ואחרי שכבר נרגו. אנחנו לא מתכוונים לשנות את העולם באופן המיידי. אנחנו כן חושבים שאם אנחנו נפעל כמשוררים והמוזיקאים יפעלו בתוך המוזיקה והאנשי אמנות פלסטית יפעלו בתוך האמנות פלסטית וכל המגזרים האחרים של האמנות יפעלו ביחד, השינוי יגיע. כן, לא, גם רואים אם זה מגיע עד לפסקי דין, אז אולי נסיים עם שאלה טיפה יותר אופטימית. מה היה הרגע שריגש אותך שאמרת וואי, היה שווה את כל ה... זאת אומרת, נגע בך? הרגע שנגע בי, זו הפעולה שהייתה בשייח' ג'ראח, כי היו גם מעל 200 איש וגם שרנו שירים בערבית ובעברית, והיה מאוד מרגש, באנו באוטובוס וחיכו לנו שם מאות אנשים, וזו הייתה פעולה מחממת את הלב, גם לעבוד עם התנועה של שייח' ג'ראח, מן קדושה בעיר כבושה, זה היה מאוד מאוד מרגש, מאוד מרגש. טוב, זה נשמע באמת שליחות יפה וחדורי אמונה, ואני חושב שאתם עושים עבודה יפה, ואנחנו נאחל לכם הצלחה. תודה רבה, תודה שאירחת אותנו. תודה. בעיתון סוף השבוע של מעריב פורסמה באחרונה כתבה מקיפה על מדיניות ממשלות ישראל ביחס לאדמות הבדואים בנגב. הכתבה מחזקת כל מיני מיתוסים שקיימים בציבור היהודי בישראל ביחס לאדמות הנגב ולכפרים הלא מוכרים, לבדואים. שלום לעמוס קבירץ, פעיל חברתי ותיק וחבר בפורום ההכרה. שלום רב. עמוס, אולי כדאי להתחיל בעצם בשאלה, הבדואים הם נוודים, מה פתאום הם מתחילים להיחס בקרקע, מה הרלוונטיות? אחת הטענות אולי המרכזיות זה שהבדואים מתפשטים, הולכים ותופסים יותר אדמות, גונבים אדמות, מה פתאום המאבק על למען הקרקע שלהם? הבדואים בנגב לפני 48 חיו במה שקוראים מטות או שבטים שהיו להם טריטוריות. והיו גבולות בין השבטים האלה, והיו הרבה מאוד סכסוכים בין בדואים על קרקע. ובין השאר, התנועה הציונית קנתה אדמות מבדואים כדי להקים עליהם יישובים בנגב. כך שבזמנו הכירו בבעלות המסורתית של הבדואים על אדמותיהם. אבל אדמות נקנו בעצם? נקנו, נקנו. היישובים, כל היישובים שהוקמו לפני 48. אהה, זאת אומרת אחרי 48. הוקמו על אדמות שנקנו מהבדואים. לפני שבועיים בכתבה הזאת במעריב, מתחיל לספר לנו בכלל שהמדינה יצאה חלמאית לחלוטין,
היא חילקה או לא הבינה את הנוהג הבדואי המקומי, ובעקבות כך איבדה כמות עצומה של אדמות, והבדואים יצאו מורווחים וממשיכים לעשות קופה על חשבון הציבור הישראלי. אני הזלתי דמעות כשקראתי את הכתבה הזאת. מסכנותה של המדינה, היא לא מצליחה בקלות הרצויה לגזול מהבדואים את השארית השארית של אדמותיהם. הרי הבדואים חיו בכל הנגב על כמעט 13 מיליון דונם. הם איבדו באופן אינטנסיבי יותר מ-2 מיליון דונם. היום הם יושבים על משהו כמו 200-250 אלף דונם. למרות שמספריהם גדלו משמעותי. והדרישה, וכל הדרישות שלהם מסתכמות בקרוב ל-800 אלף דונם. אז על זה, על זה המדינה נגזלת. על זה הבכי. חיסלו את אורח החיים הבדואי. רובם התפרנסו מחקלאות מדברית. זה חוסל. מה חושבים, שלא תהיה פשיעה? חיסלו להם את דרך החיים, את האפשרות להתפרנס. ובמקום שהמדינה הושיבה אותם, היא אומרת שהם פולשים. היא לא מכירה בכפר שהמדינה יצרה. לא הם, לא מרצונם. הם הוכרחו לבוא לשם על ידי המדינה. היום המדינה אומרת, לא מוכר. כן, אבל עמוס, הטענה היא שבעצם הם מתפשטים. זאת אומרת, הם מתחילים, אמרים לך תצלומי אוויר, כל מיני המדינה מראה תצלומי אוויר, פה היה לך כמה בתים, ופתאום הם כאילו כמו איזה גידול סרטני מציגים אותם. אחרי כל הגירושים, כשעשו מפקד ב-60, 61, 2, אני לא זוכר, היו 11 אלף בדואים. הם התרבו, והיום יש בערך 180 אלף בדואים. הם לא יכולים לגור באותו אוהל. עמוס, בתחילת 2010, משרד הפנים ומינהל מקרקעי ישראל מודיעים שמולכים להרוס פי 3 בתים של בדואים, שבעצם ההריסה היא בגלל הכמות של הבנייה הבלתי חוקית, אז הם חייבים להתמודד עם האיום ההולך וגדל כל הזמן של הבתים הבדואים הבלתי חוקיים שנבנים, בתים, אוהלים, לא משנה, בית בעבורם. הרי זה דבר נורא. למה הורסים בתים בכלל? למה כל הקמפיין הזה נגד הבדואים? הם רוצים להוריד אותם מאדמותיהם, להכריח אותם ללכת לעיירות, אז הורסים להם בתים כאמצעי לחץ. ברוב המקרים שהורסים בית, אין פתרון בעיירה לבן אדם. אין פתרון, פשוט זורקים אותו. מתחת כיפת השמיים, הכל. בחמסין. בלילה, ובקור של הלילה ובחום של היום. זה דבר נוראי, זה דבר נוראי מה שהם עושים. לשאול את השאלה, אם באמת המדינה מתנהגת ככה לבדואים, איך ייתכן, במשך 60 וכמה שנים, שהבדואים הולכים, מתגייסים, מגלים נאמנות למדינת ישראל, אולי אפילו צריך לשאול, כאילו, איך מרגיש, מה, איך קורה שחייל בדואי, שכל המדינה מתייחס אליו כאל פולש, פתאום חוזר הביתה ועושים לו את הבית, או... ואז הוא עוזב את הצבא. בדיוק אתמול שמעתי סיפור כזה. ואז הוא עוזב את הצבא. או שלפעמים הורסים לו את הבית, אחרי שהוא שירת והוא גמר לשרת, אז בעוד תודה הורסים לו את הבית. אנחנו רואים אנשים שרוצים להיות אזרחים, שמנסים לתת את חלקם, ובסך הכל רוצים לחיות את חייהם, כן. אבל מראש החוק כן. מוציא אותם מכלל חוקיות. כן. אנחנו נאלץ לקצר, אני מודה לך על הדברים. תודה, זה הכל בינתיים. ביוצאים לשנות, נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין או למחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. ב-2 באוגוסט ימלא שנה ליום הפינוי של המשפחות הערביות ראוי וחנון מבתיהן בשייח ג'ראח שבמזרח ירושלים. ביום שישי השישה באוגוסט התקיימו משמרות מחאה ברחבי הארץ במסגרת יום סולידריות ארצי עם מאבק שייח ג'ראח. משמרות מחאה כבר התחילו להתארגן בחיפה, בתל אביב, בדמש, באקו ובעוד מקומות. מפעילים נמסר, אנו זקוקים להתגייסות נוספת של פעילים ופעילות מרחבי הארץ. בתל אביב התקיים דיון על לקחי המאבק בשייח ג'ראח שנה לאחר תחילת המחאה. בדיון השתתפו פעילי שלום ישראלים הנמנים עם מובילי המאבק, נציגי המשפחות הפלסטיניות המגורשות וכן יוצגו סרטונים המתעדים את המאבק. בכוונת מארגני הערב לנסות וללמוד כמה מלקחי המאבק לחיזוק תנועת השלום בישראל ולהמשך המאבק בכיבוש.
הדיון יתקיים באולם הגדה השמאלית ביום א', 8 באוגוסט, בשעה 7:30 בערב. הכניסה ללא תשלום. מחנה קיץ אלטרנטיבי לנוער יתקיים בחווה האקולוגית אדממה שבניר משה, בין ה-8 ל-13 באוגוסט. המחנה הוא הזדמנות לדון בנושאים שלא מדברים עליהם מספיק בחברה הישראלית, ושחשוב לדבר עליהם באופן ביקורתי, חושב ומעודד עשייה. הנושאים שילמדו ויקבלו ביטוי במחנה הם מגוונים, והם כוללים שאלות לגבי מה טוב ומה רע בבית הספר שלנו כיום. אילו צורות חינוך אלטרנטיביות קיימות? למה יש מעמדות חברתיים? איך מתחלק הכוח וההון בישראל בין קבוצות שונות באוכלוסייה? מה זה אומר להיות גבר ומה זה אומר להיות אישה? איך האווירה הצבאית משפיעה על החינוך, על החברה ועל התרבות הישראלית? מה זה גלובליזציה ולמה היא מתרחשת? ועוד ועוד. פרטים נוספים והרשמה מצויים בדף שפתחו מארגני המחנה בפייסבוק. מחסמים לסיכויים, זהו שמו של הכנס שהתקיים ב-4 באוגוסט על ידי עמותת סיכוי. נמצא איתנו רון גרליץ, מנכ"ל שותף בעמותת סיכוי. שלום רון. שלום. לפני שנדבר על הכנס, ספר לי קצת על עמותת סיכוי. עמותת סיכוי זה ארגון שמשותף ליהודים, לערבים פלסטינים אזרחי המדינה. אנחנו עובדים ביחד, ערבים ויהודים, בשביל לקדם שוויון בכל התחומים והרמות בין האזרחים היהודים לאזרחים הערבים פלסטינים בתוך ישראל. העמותה הוקמה ב-1991, אנחנו קרובים לציון 20 שנה לפעילות העמותה, שבה אנחנו כאמור עובדים במשותף, יהודים וערבים מהזרמים המרכזיים בחברות שלהם, בחברה היהודית ובחברה הערבית, לקידום שוויון. מה אתם עושים בפועל לקידום שוויון כזה? אנחנו מאמינים שהבעיה בישראל בנושא השוויון קשורה למדיניות של הממשלה כלפי האזרחים הערבים. ומכיוון שהבעיה שם, אנחנו מאמינים שהפתרון שם. אנחנו עובדים מול הממשלה לקדם מדיניות שוויונית בתחומים וברמות שונים. אנחנו עובדים על הקצאת המשאבים בתקציבי רווחה, תקציבי חינוך, תקציבים בתחום של התשתיות. אנחנו עובדים בתחום של ייצוג הולם, בזכות של אזרח ערבי להיות מועסק במדינה כמו הזכות של אזרח יהודי. אנחנו מזהים את הסיבות לאי שוויון בין יהודים וערבים, ועושים פעילות של אדבוקציה מול משרדי הממשלה לקדם מדיניות שהיא שוויונית. אז מה החשיבות של הכנס הזה בעיניך? המפגש הזה של יהודים וערבים, דווקא בימים האלה הוא מפגש מאוד חשוב. אנחנו בתקופה שיש כוחות חזקים ורוחות חזקות שפועלים נגד שיתוף בין יהודים וערבים, ונגד המאבק לשוויון בין יהודים וערבים. ואפילו הייתי אומר נגד הזכות של יהודים וערבים לעשות דיונים משותפים. אז למי בעצם הכנס מיועד ומה בעצם יהיה בו? הכנס מיועד לאנשים בחברה האזרחית, לארגונים שעוסקים בכל הנושא של יחסים בין יהודים וערבים, ובמיוחד במאבק לשוויון בין יהודים וערבים. כמו שאמרתי, ארגונים ערבים, ארגונים יהודים וארגונים משותפים. הוא כמובן מיועד לאנשים ממשרדי הממשלה, אנשים שעמותת סיכוי בקשר איתם במסגרת המאבק שלנו לשוויון, ולאנשים מהרשויות המקומיות הערביות, שגם להם יש תפקיד חשוב ביותר במאבק לשוויון. מה שהולך להיות בכנס, אנחנו הולכים להציג מודל חדשני שפיתחנו בעמותת סיכוי. זה מודל שמציע שיטה למיפוי ואיתור החסמים מוני שוויון במדיניות הממשלה. אני חושב שאני צריך להסביר. כמעט בכל המקרים, הסיבה לאי שוויון בין יהודים וערבים, זה לא חוק שקובע שבית הספר בכפר קאסם יקבל פחות כסף מבית ספר בהרצליה, אלא זה מערכת מאוד מורכבת ומסובכת וותיקה של חסמים שגורמים בסופו של דבר למדיניות להיות לא שוויונית. חסמים שנמצאים גם אצל משרדי הממשלה וגם בחברה הערבית וגם ברשויות המקומיות הערביות. ואנחנו מבינים שבשביל ליצור פריצת דרך במדיניות של הממשלה, אנחנו צריכים לאתר ולזהות את החסמים האלה. פיתחנו מודל שנקרא מטריצות החסמים. אנחנו נציג את המודל הזה בכנס, את המודל החדשני שפיתחנו, וגם נציג את האופן שבו יישמנו אותה על מדיניות של הממשלה בתחום הרווחה ובתחום המשפטים. בכל מקום נציג את המודל, נציגי הממשלה, הדרגים הבכירים ביותר, יגיבו גם למודל וגם לממצאים שלנו, ונקיים דיון משותף בסוגיות האלה. אז נשמע אם כך שזה מודל שאפשר גם להעביר אותו הלאה לגופים אחרים? בהחלט ככה. הכוונה שלנו זה להציע את המודל הזה לחברה האזרחית, לארגונים שעוסקים בקידום שוויון בין יהודים וערבים, ואולי גם לארגונים שעוסקים בקידום שוויון בתחומים אחרים, בשביל להשתמשו במודל הזה, בשביל לגרום לשינוי של מדיניות הממשלה, ולהבטיח לכולנו חברה יותר טובה וחברה יותר שוויונית. אני באמת מזמין את כולם להגיע לכנס הזה ולשמוע אותנו וגם להשמיע. תודה רבה. המון בהצלחה, רון. תודה. עד כאן סדר חברתי. נסיים עם קטע נוסף של גרילה תרבות מול בנק ישראל. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. פנו אלינו דרך המייל או הגיבו בטוקבקים. להתראות בתוכנית הבאה.